שלום לכולם, בסרטון הקצר הזה אנחנו נלמד על ביטקלאב נטוורק. חשוב לפני שאתם צופים בסרטון הזה, מי שעדיין לא ראה את הסרטון מה זה ביטקוין עם כתוביות בעברית, שבטח נשלח לכם במייל יחד עם המצגת הזאת. במידה ולא, פשוט תיכנסו ליוטיוב ותחפשו מה זה ביטקוין, חשוב שיהיה כרקע. נתון מאוד מאוד מעניין שאותי ככה תפס לי את העין, מה שנקרא, זה שביטקוין בסך הכל קיים משנת 2009, זאת אומרת 5 שנים. המחזור שביטקוין מייצר היום ברשת, המחזור הכספי שביטקוין מייצר אחרי 5 שנים, הוא זהה למחזור שהאינטרנט ייצר אחרי 5 שנים מאז שהקימו את האינטרנט לפני 20 שנה. זאת אומרת, תתארו לכם איזה פוטנציאל של תעשייה הדבר הזה שנקרא ביטקוין. ככל שתחום המטבעות הדיגיטליים יתרחב ויגדל, וזה כל הזמן קורה, כבר היום יש עשרות מטבעות דיגיטליים. ביטקוין כמובן היה הראשון, אבל יש הרבה כאלה, ובעצם ביטקוין, שהוא כמו שאמרתי הוא הראשון והוא החזק ביותר, הוא תמיד יישאר הגוגל של עולם המטבעות הדיגיטליים. כך שמבחינת התזמון והשוק הגדול שנמצא פה, תתארו לעצמכם מה זה אחרי 5 שנים לאיזה מחזורים הוא הגיע בהשוואה לאינטרנט, ומה זה יכול להגיד על העתיד. אז קריאת ביטקוין או ייצור ביטקוין, אנחנו, כמו שאנחנו יודעים, בניגוד לדולר או לשקל או לכל מטבע שנשלט על ידי המדינה, ובעצם המדינה היא זאת שמחליטה מתי להנפיק שטרות, הביטקוין בעצם נוצר מכוח מחשוב, אף אחד לא מנפיק אותו, הוא יוצר מכוח של הרבה מחשבים ביחד, וזה מה שנקרא בעצם קריאת הביטקוין. עד לפני כשנה אפשר היה לייצר ביטקוין באמצעות מחשב אישי. מה שאתם רואים פה בתמונה זה המשרד שלי, או יותר נכון השולחן במשרד שלי, עם ציוד שאני קניתי לפני 1.5 שנה, ובאמת התחלתי לייצר ביטקוין מהבית, אבל ככל שחלף הזמן, התפוקה פשוט הלכה וירדה, והיום זה ממש לא אפשרי לייצר את זה במחשב ביתי. היום על מנת לקרות ביטקוין, על מנת שתהיה לנו קריאה יעילה ורווחית, זה משהו שעולה הרבה מאוד כסף, זה מצריך הרבה משאבים של ניהול, של החזקה של הדבר הזה, הוצאות חשמל מטורפות בשביל להחזיק את כל הסרברים האלה, וכמובן שצריך הרבה ניסיון. בקיצור, זה נהיה מגרש של השחקנים הגדולים, של המקצועיים, והיום על מנת באמת לייצר כסף גדול בביטקוין, צריך הרבה מחשוב, הרבה ידע והרבה ניסיון. חברת ביטקלאב נטוורק מאפשרת בעצם לכל אחד מאיתנו להיות שותף או בעל מניה, וליהנות מהרווחים של קריאת הביטקוין כל יום במשך 1000 יום. החברה כל הזמן רוכשת עוד חומרה להגברת המהירות והיעילות של הייצור. ככל שעובר הזמן, ייצור הביטקוין נהיה יותר קשה, ולכן החברה צריכה כל הזמן להשקיע כספים בלרכוש עוד ציוד, ובעלי המניות הם בעצם המממנים של הדבר הזה, בעלי המניות הם גם המרוויחים. לחברה יש מודל ייחודי שמאפשר לה בעצם ליהנות מצד אחד ממינוף מסיבי, אנחנו קצת ניגע בזה עוד מעט, בתכנות מאוד מתוחכם, שגם בזה אני מיד אגע בכמה מילים, וכוח קנייה. זאת אומרת, גם ציוד, בין אם הוא חדש או בין אם הוא משומש, יש חוות שרתים שצריכים לדעת לזהות את המהירויות שהם יודעים לייצר, וכוח קנייה הוא אלמנט מאוד חשוב בסיפור הזה. זאת אומרת, אם אני אלך עכשיו לקנות $100,000 או $200,000 או $1,000,000 של ציוד, כמובן לא יהיה לי את הכוח קנייה שיש לחברה כמו ביטקלאב נטוורק, שבעצם גם יודעת לנהל את המשא ומתן הזה, וגם מכירה את השוק ויודעת בעצם לקנות את זה בצורה הכי אפקטיבית.
כל הנושא של בריכות של ביטקוין או ייצור של ביטקוין זה לא משהו חדש, זה משהו שהוא כבר קיים בעולם. יש המון חברות או שותפים או אנשים או תאגידים שמייצרים ביטקוין, אבל במה בעצם ביטקלאב נטוורק קצת שונה, או לא קצת, אבל שונה מהאחרים? זה בעצם שלוש חוזקות שיש לתוכנית הזאת. דבר ראשון, תוכנה ששולטת על החומרה. בנוסף לכך שהחברה כל הזמן משקיעה כסף בחומרה, המתכנתים שלה והמפתחים שלה פיתחו איזושהי תוכנה שבעצם יודעת על ידי חישובים מתמטיים בכל רגע נתון איזה מטבע הכי רווחי לייצר באותו רגע נתון. כמו שאמרנו, ביטקוין הוא המטבע הראשון, הוותיק, אבל יש הרבה מטבעות וירטואליים, ובכל רגע נתון המחשוב יודע לייצר כל מיני מטבעות. מה שהתוכנה הזאת עושה בעצם ממקדת את מה לקרות, ובכך מגדילה את הרווחיות. ייתכן שבחודש נתון 70% מהזמן החברה בכלל לא תקרה ביטקוין, אלא תקרה דווקא מטבעות אחרים שהם רווחיים יותר, וכמובן שבכל רגע נתון החברה תאמיר את זה לביטקוין. הדבר הנוסף, החוזקה השנייה, זה בתוך המודל הזה יש מה שנקרא השקעה חוזרת כברירת מחדל של הרווחים. כל יום הבריכה מייצרת ביטקוינים, הביטקוינים האלה כרווח מחולקים שווה בשווה לבעלי המניות, אבל פה נכנס הקטע של המינוף. החברה מחייבת אותנו מתוך הרווחים האלה, שהוא כסף אמיתי לכל דבר, במקום לקחת אותו הביתה, לקחת את הכסף הזה ולהשקיע אותו כברירת מחדל בתוך החברה, על מנת שהיא תקנה עוד ציוד, על מנת שהיא תוכל להביא עוד מהירות, והדבר הזה בעצם יוצר מינוף יומיומי שפשוט כל הזמן כמו כדור שלג הולך וגדל, הולך וגדל, הולך וגדל. הדבר השלישי או החוזקה השלישית זה שהחברה משלמת עמלות על הפניות. כל אחד מאיתנו יכול כבעל מניה להפנות חברים או אנשים להיות בעלי מניות, ואנחנו מתוגמלים גם על ההפניה עצמה, גם על הרכישה בעצם של המניה וגם על הרווחים היומיים. תוכנית התגמולים ועל כל הנושא של כמה מרוויחים, אנחנו נעשה סרטון נפרד שמסביר את זה, כמובן רק למי שמעוניין. כמה מילים בכל זאת על הכסף, או כיצד מחולק הכסף. בעצם החברה מתוך 100% או מתוך כל דולר, 40 סנט, 40% מושקע בחומרה החדשה, על מנת כל הזמן להיות up to date מה שנקרא, או במהירות המקסימלית וביעילות המקסימלית. 40% מחולק לתוכנית השותפים כתגמול, ו-20% הולך לחברה בתור רווח. נתתי פה סתם איזושהי דוגמה רק בשביל להמחיש. אם אני יצרף או יפנה כמה חברים שרוצים להיות בעלי מניות והם יעשו את אותו דבר, חברים שיביאו חברים, ואני אבנה איזושהי קבוצה של 100 איש שרכשו לצורך הדוגמה מניה של $1,000, זאת אומרת שיש לי בקבוצה הזאת מחזור של $100,000 שנכנס לחברה, מתוכם $40,000 מחולק חזרה לבוני הקבוצה. כמובן שזה לא אומר שכל $40,000 הולכים אליי אם אני בניתי את 100 איש האלה, אבל איפשהו כן באזור ה-20-25%, זאת אומרת שעל אותם $100,000, משהו כמו $20,000-25,000 חוזרים למי שבנה את הקבוצה הזאת. וכמובן שאתם יודעים לעשות את המתמטיקה לבד, מה קורה אם אני בונה קבוצה של 1,000 איש, זה כבר $400,000 שמחולקים, וכמובן זה מדובר בהרבה מאוד כסף. אז כמה עולה מניה, או איך אני מצטרף לביטקלאב נטוורק? אז בראש ובראשונה יש דמי הצטרפות חד פעמיים של $99, על מנת בעצם להירשם לחברה, ואחרי שאנחנו עושים את הצעד הזה, אני יכול לבחור מתוך 3 בריכות קריאה שונות, או לשלב ביניהם. יש בעצם 3 חבילות, אחת היא של
$500, שאנחנו בעצם שותפים 1,000 ימים לרווחים של הקריאה, ומינימום השקעה חוזרת, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו מחויבים את הכסף שאנחנו מרוויחים להשקיע מחדש, על מנת שהחברה תוכל לרכוש עוד ועוד חומרה. מינימום השקעה חוזרת יומית היא 50%. הפול השני הוא $1,000, גם הוא ל1,000 ימי קריאה, והמינימום השקעה חוזרת יומית היא 40%, ויש חבילה של 2,000, שגם כן 1,000 ימי קריאה, עם 30% מינימום השקעה חוזרת יומית. אין בתוכנית הזאת דמי מנוי חודשיים, וגם כל אחד יכול לרכוש מה שהוא רוצה וכמה שהוא רוצה. זאת אומרת, אפשר לרכוש חבילה של 2,000, אפשר גם לקנות 2 חבילות של 1,000 או 4 של 500. זה לחלוטין כל אחד איך שהוא רוצה. כמובן שהיתרון של ה-2,000 על ה-1,000 וה-1,000 על ה-500 זה המינימום השקעה חוזרת, או במילים אחרות מקסימום המשיכה. חשוב לציין, החברה עושה לזמן מוגבל מה שנקרא Founders Pack, חבילת מייסדים. 500 האנשים הראשונים שירכשו את חבילת המייסדים, שזה בעצם חבילה של אחת של 500, אחת של 1,000 ואחת של 2,000, סך הכל $3,500. אותם 500 אנשים ייכנסו לפול המייסדים שנותן אחוז מכל הביטקוינים שיחרו על ידי החברה כל יום, וזה כמובן בונוס משמעותי. בואו נדבר קצת על מספרים, מה בעצם פוטנציאל הרווח, או מה אני אוכל להרוויח כבעל מניה. אז חשוב קודם כל לציין שהמספרים שמוצגים פה הם לצורכי הדגמה והמחשה בלבד, הם מבוססים על חלוקה של 0.5% ביום לבעלי המניות. החברה משיחות שעשינו איתם ומסרטונים ומידע שאנחנו ככה קיבלנו מבעוד מועד, החברה מצפה למשהו כמו בין 0.3% ל-0.8%. כמובן שזה תלוי בהרבה מאוד גורמים, וזה יכול להיות שיהיה יום שיהיה הרבה פחות, ויכול להיות שיהיה יום שאולי יהיה טיפה יותר, אבל אם אני ככה לוקח איזשהו ממוצע של 0.5% ביום לבעלי המניות, אז מניה של $1,000 אחרי שנה, מה קורה לה? היא נהיית $6,143. מה קורה לה אחרי שנתיים? 37,936, ואני מזכיר שאנחנו בעצם 1,000 יום יש לנו, אוקיי? פה זה שנתיים, תחשבו על זה שמ-6,000 זה קופץ ל-37, רק תתארו לעצמכם מה קורה אחרי 3 שנים. מה קורה למניה של $2,000 אחרי שנה? 12,287, ואחרי שנתיים 75,873. כמובן שהמשיכה המקסימלית מתוך הקרן או מתוך הפול הזה לצורך העניין מוגבל בהתאם לסוג המניה שנרכשה, כמו שדיברנו לפני רגע. אז מה בעצם הצעד הבא? אני רוצה להצטרף, אני רוצה לרכוש מניה, אולי מספר מניות. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפנות לאדם שהפנה אותנו למצגת הזאת, על מנת שנוכל בכמה צעדים פשוטים, ראשית, לפתוח ארנק ביטקוין, 2, להפקיד לתוכו ביטקוינים. כמובן כל המונחים שאני פה מסביר, אין צורך כרגע להבין אותם, אלא פשוט לחזור לבן אדם שהפנה אותנו, והוא כבר יסביר לנו איך עושים את הדברים האלה, איך פותחים ארנק ביטקוין, איך אני מפקיד לתוכו ביטקוינים. הדבר השלישי זה להירשם לביט קלאב נטוורק באמצעות הביטקוינים עצמם, בכל חבילה שאני אבחר, ולהתחיל ליהנות מהכנסה יומית הולכת וגדלה. אז שיהיה לכולנו המון בהצלחה, ונתראה בסרטון הבא.